מה השאלה? אז מי אותו? מה השאלה? חמש פעמים, מה השאלה? השאלה היא שלא קיבלתי תשובה על הדעת שהכל אמת לעבודה. שמעתי, את נשואה? נשואה פלוס. אם אני אשכנע אותך, את חוזרת בתשובה? רק אם תשכנע בעצם. רק. את יותר טוב ממני. עכשיו אני אגיד לך. רק רגע. מה חסר לך? את מאמינה שיש בורא לעולם? כן ולא. מה זה כן ולא? לא במאה אחוז. לפי דעתך העולם יכול להיווצר סתם ככה? לא. מוכרח שיש מתכנן? מוכרח. אז חייב להיות... נכון. לא חשוב. לא חשוב, לא חשוב. זאת אומרת, שעון לא יכול להיווצר מעצמו, נכון? ודאי שיש מתכנן מאחוריו. העולם הזה יותר מורכב משעון. ודאי שיש מתכנן מאחוריו, נכון? זאת אומרת, הבריאה הזאת מתוכננת. כל היוניברס הזה, יש בו חוקיות שמתאימה לקיום האדם. כל היחס שיש בין הכוכבים, כל היחס שיש בין שמיים וארץ, של מים שמתאדים ויורדים ומשקים את האדמה, ושל צמחים וזרעים והקשר שביניהם, וחיות ומאכלם שנמצא, ואוויר שנמצא בכל מקום, ואוכל שלא נמצא בכל מקום, כי אפשר להחזיק מספר ימים בלא אוכל, אבל אי אפשר סנטים אחד בלי אוויר. עולם שמתוכנן בדיוק למציאות האדם. יתרה מזאת, כל המחצבים וכל המתכות וכל מה שנמצא זה רק לאדם. אלמלא האדם, בהמות, חיות, עופות ודגים לא משתמשים בהם. זאת אומרת, הכל נברא לצורך האדם. אם כן, אני האדם, אני מרכז הבריאה. אם אני מרכז הבריאה ונבראתי וכל הבריאה הוכנה בעבורי, מהו התפקיד שהוטל עליי? מה התפקיד שהוטל עלייך? האם באת לעולם לחיות? אז למה את מתה? אני לא מתה, אני חיה. את תמותי. גם אתה תמות. נכון. ואם באנו למות? כולם ימות. אם באנו למות, בשביל מה לחיות? זאת אומרת, חייבת להיות תשובה לשאלה הזאת שהיא העיקר למהות שלה. אי אפשר להסתובב בעולם בלי לדעת למה אני כאן ולמה אני צריך ללכת. ואם אני צריך ללכת, בשביל מה באתי? להשאיר עוד אחד שילך אחריי, עוד שניים שילכו אחריי, ושהם יביאו עוד שילכו אחרי. אם הכל הולך ונגמר, בשביל מה באנו? מה התכנון? האם אדם ימציא דבר בשביל שיתקלה אחר המצאתו? האם אדם יקים בניין בשביל לדוח אותו עד דק? את מביאה ילדים לעולם שבסוף יהפכו לחול. את מביאה ילד ואת יודעת שיום אחד הוא יכול להתפטר ואת עוד חיה. שמה הבאת אותו? שמה השקעת לו בלימון? שמה נתת לו בענק שלו אם את יודעת שבסוף הוא מיועד לו? אבל הוא יודע שכך יהיה. אז מה התכלית? את יודעת שיש הרבה אנשים שלא מתחתנים בעולם בגלל הסיבה הזאת? כי הם אומרים, בשביל מה שאני אביא כאלה שימותו כמוני, ואני אחיה עד מתי שאני צריך, ואני לא מתחתן. יש הרבה כאלה בעולם. אבל אני שואל אותך אחת שאלה. איך יכול להיות אני נמצא פה בעולם, אני עתיד ללכת, ואני לא יודע בשביל מה באתי? את יודעת איזה פספוס זה? איך יכול להיות יצרן שלא נותן הוראות יצרן? אם יש יצרן בורא עולם שברא את העולם והוא ברא מוצר, הוא צריך לתת הוראות יצרן. איפה הוראות יצרן? בלי ההתגלות האלוקית במעמד הר סיני לעבר מיליון, בלי הנביאים שהיו בכל דור ודור ואמרו לנו עד עכשיו מה יהיה, בלי המכתב, מכתב אלוקים, חרות על הלוחות, תורת ישראל שנתנה במעמד של מיליונים, באמת הייתה לך בעיה, לא הייתי יודעת למה את כאן. אבל אחר שהיצרן בעצמו התגלה ונתן את ההוראות יצרן, כשקדמו לזה הוכחות למציאותו בעשרת המכות במצרים, כשהוא נתן מכות על המצרים ועל היהודים לא,
והוציא אותם ממצרים וקרא להם דיין והאכיל אותם 40 שנה לחם מן השמיים מן לא נס חד פעמי לא תרגיל 40 שנה נס להוליך מיליונים במדבר כולל ילדים קטנים בלי ביקוד, בלי הנעלה איך אפשר לקיים עם שלם של מיליונים במדבר תחת השמש? מי שולח עם לגאול אותו ומניח אותו במקום שהוא הכי מסוכן? מיטה בצמה, מהחום, נחשים, עקרבים, חיות רעות, מיליונים הפקר. הוא שומר עליהם 40 שנה בתנאים לא טבעיים. מים מבאר שמתגלגלת איתם. ענני כבוד שחופפים עליהם ומכסים אותם מפני החום. לחם שיורד מן השמיים. ענן שמוליך אותם. בלילה חושך יש להם ענן של אש, עמוד אש. הם מוסתרים מעיני האויבים. 40 שנה, לא יום ולא יומיים. ואחרי כל זה נותן להם את התורה במעמד הנשגב לעיני מיליונים, לא רק יהודים, גם גויים, לכן זה הבסיס לתורות האחרות. ואחרי כל זה הוא מבטיח שיבואו לארץ. וילחמו עם 31 מלכים, עם של עבדים שיצא ממצרים, נלחם נגד 31 מלכים ומנצח כמו שהובטח לו. ומאז עד היום, 3,300 שנה, כל הנבואות ששלח ביד עבדיו הנביאים, מתקיימות בנו, ואני ועד בזכותם קיימים פה, בזכות הגרעינים השחורים. כשאנחנו מחזיקים את ספר התורה הזה, כל העולם נגדנו, גם היום, ואנחנו קיימים ואומות נמחקו מן העולם. לא אשור, לא בבל, לא רומי, לא מצרים העתיקה, שום דבר לא משנה. ואנחנו חיים וקיימים. וממשיכים את אותה מסורת בת אלפי שנים ולא תזוזה. אנחנו יהודים ללא שינוי. ישראל רוצה שינוי, כי לא היה לה עבר לישראל החילונית. העבר שלה התחיל לפני 50 שנה. אז היא כבר אחרי 50 שנה רוצה שינוי. היא מבינה שהיא טעתה, לא היה טוב. אנחנו יהודים ללא שינוי. 3,300 שנה. כי דבר אמיתי לא צריך שינוי. הבנת?